אז בואו ניקח תרמיל, וכמובן נמלא אותו בכלים שנלמד בסדנה. כלים שיעזרו לנו ללמוד איך לחיות מחוברים לעצמנו, ובאמת לחיות חיים הרבה יותר שלווים ושלמים עם עצמנו. לא לעצור, כל הזמן לשאוף קדימה ולהמשיך להתפתח ולהמשיך להתקדם ולהגיע למקום הכי טוב שאני יכול להגיע עם עצמי. אני רוצה להגשים את עצמי כמה שאני יכול. שלום לכם, אנחנו בעצם נמצאים עכשיו בשיעור שישי, לקראת סוף הסדנה שלנו, וקצת זה פרק סיכום גם. ואנחנו בקיצור בהמשך הדרך. אז אני רוצה רק להביא למודעות שלכם משהו מאוד חשוב. הרי אתם יודעים שאנחנו חיים כאן בכדור הארץ, איפה שיש בעצם גם מימד של זמן. מה בעצם זה אומר? זה אומר שיש לנו זמן ליניארי, יש אתמול, יש היום ויש מחר. עבר, הווה, עתיד, נכון? אוקיי. אז בעצם מה שקורה, אם זה הקו הליניארי שלי, והנה, זה העבר שלי, אוקיי? זה ההווה, זה העתיד. מה שקורה לנו בעצם בחיים זה שאני נמצאת עם עיניים אל העבר כל הזמן. יש לי שם מה שנקרא מין מזוודה מאוד מאוד כבדה, אני קוראת לה המזוודה של ה-30 קילו, כי זה מספיק כבד כדי שזה גם עוצר אותי או מאית אותי על הדרך. אני כבולה, יש לי שרשראות אל המזוודה הזאת, ושם נמצא כל העבר שלי. וכשאני מתקדמת אל העתיד, בעצם אנחנו מתקדמים, תדמיינו, אני סוחבת את המזוודה ואני מתקדמת ככה וככה וככה וככה. בעצם אני כל הזמן עם עיניים אל העבר. מה זה בעצם אומר לנו? שאיזה סיכוי יש שהעתיד שלי ייראה שונה מהעבר? אין סיכוי. כי כל מה שיש לי מול העיניים זה עבר. אז אם אני מתקדמת ככה, גם העתיד שלי ייראה ככה. נכון? ברור לכם? אוקיי? עכשיו, מה היכולת שלי להסתובב כרגע, לעמוד בהווה, ולהיות 100% נוכחת בהווה? גם זה אין לי הרבה סיכוי. חלק ממני יהיה בהווה, מה שנקרא, אני אחמם כיסא. אבל זה הכל. אז בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות כאן, זה ללמוד איך אני יכולה לעשות איזושהי השלמה עם העבר, לסגור את העבר, לעשות שלום עם העבר, כדי שישחרר אותי, ואני אוכל להסתובב, להיות נוכחת בהווה, ואז אני גם אוכל להסתובב אל העתיד, ומה שקורה לי כאן זה שאין לי כלום. בעתיד הזה אין לי כלום. אבל יש לי את האפשרות בעצם של הכל. ואם אנחנו מחברים את זה עם הזכות בחירה שיש לנו כל רגע ברגע, אז בעצם אני יכולה לבחור עכשיו אחרת, אני יכולה לבחור ליצור את עצמי אחרת ממה שהייתי שם. זה בעצם מסביר לנו את הקושי שיש לנו לעשות שינויים. כי בוא נגיד ככה, אוקיי, אני מודעת שזה לא בסדר, שאני צריכה לעשות איזשהו שינוי, אבל אם אני נשארת עם עיניים אל העבר, השינוי אולי יהיה בקטנות, כמו שאומרים. אוקיי? היכולת שלי לשחרר פה, להשלים איתו, להביא את עצמי להיות נוכחת בהווה, ואז אם אני רוצה ליצור עתיד, להסתובב ולראות את כל הפוטנציאל שיש שם, אני בעצם יכולה להיות אחרת. אם משהו אני לא אוהבת, במשהו אני רוצה לעשות שינוי, אני יכולה לעשות אותו. כי שום דבר לא קושר אותי יותר שם. אני בעצם השארתי את המזוודה של ה-30 קילו שם, כן? ואני לא סוחבת אותה איתי. עכשיו, נכון שכל מה שהיה לי בעבר זה מי שאני היום. נכון.
אבל לא צריכה לסחוב את הכובד של הדברים. אני יכולה רק לסחוב את הכלים שלמדתי בתרמיל הקטן שלנו, של ה-700 גרם. זה לא 30 קילו, אין תרמיל של 30 קילו. זה תרמיל קטן, מקסימום 700 גרם, קליל כזה, שאיתו אנחנו יוצאים לדרך. כדי שאני אוכל לעשות סגירת מעגלים, כדי שאני אוכל לעשות שלום עם העבר, אז יש לנו דרך, יש לנו שיטה לעשות את זה. וכפי שכבר הבנתם, אני נורא אוהבת לצייר, אז אני מביאה לכם פה ציור חמוד. אוקיי. מה שנקרא ארוחת צהריים עליי, מי שמנחש מה זה? כאילו זה משקל כבד, כאילו... מזיע נראה לי, אני יודע. דלי עצוב. אוקיי, יש פה איזשהו קושי לדמות הזו, נכון? אבל מה ניסיתי פה לצייר? טוב, זה דלי עם... זה דלי. עם בעצם, עם מסה בתוכו. מה זה הנקודות האלו? טיפות מים? חורים. זה דלי עם חורים, כנראה שאנחנו נאכל ארוחת צהריים ביחד. דלי עם חורים. בעצם מה שאני מנסה כאן להסביר לכם זה שכך אנחנו נראים, כאשר יש לנו הרבה מעגלים לא סגורים בחיים שלנו. הרבה מה שנקרא באנגלית unfinished business, דברים לא סגורים בחיים. אנחנו נראים בדיוק כמו הדלי הזה. לא כל כך מרוצה, ומלא מלא מלא חורים, שמהחורים האלו מה שקורה, שיש דליפה של אנרגיה החוצה, אוקיי? כל מעגל שלא סגור אצלי, משם דולף אנרגיה. מונע ממני להיות נוכחת ב100% בכאן ועכשיו. כי משהו בי, גם אם זה במודע או לא במודע, מתעסק עם הדבר הזה של העבר שלא סגור. יכולים להיות כל מיני דברים שנראים לנו אפילו טיפשים, אבל שמשהו בתוכנו עסוק בזה. ומונע ממני להיות באמת נוכחת ב100%. במה שקורה בהווה. עכשיו, אז ברגע שאנחנו מבינים את המודל הזה, ואנחנו מבינים שכדאי לנו להתחיל להתעסק בעצם עם המעגלים הלא סגורים בחיים שלנו, אז אני אספר לכם איך אפשר באמת להתעסק בזה. קודם כל, האם ברור מה זה מעגלים לא סגורים? כל מיני דברים בעצם שנשארו פתוחים של העבר. ששוב, כמו שאמרתי, זה יכול להיות מהעבר המאוד רחוק, זה יכול להיות דברים אפילו מלפני שבוע. כמו שדיברנו מקודם, בשיעור הקודם, על נגיד כעסים שיש, נשארו כאילו לא פתורים והם עדיין אצלי. בדיוק, בדיוק, בדיוק. אז השיטה שאני עשיתי עבודה איתה, וזו השיטה שאני יכולה ללמד אתכם, כי אני חוויתי אותה על בשרי, ואני יכולה להגיד לכם שזה עובד יופי, זה כך. אני מציעה לכם, כעבודת בית, לסדנה, שתיקחו 3 שבועות מהחיים שלכם, 5 דקות כל יום מתוך ה3 שבועות, רק 5 דקות. ותשבו עם דף, נייר ועט, ותתחילו לכתוב דברים שעולים לכם, שלפי דעתכם יכולים אולי להיות מעגלים לא סגורים. אוקיי? עכשיו, שימו לב, 3 שבועות, כל יום רק 5 דקות. ולמה לא בעצם יום אחד 3 שעות? כי זה לא יעבוד לכם אותו דבר. ברגע שאתם מכריזים לגוף שלכם, ולתת מודע שלכם, ותכריזו ליקום גם, שאתם רוצים לעשות את העבודה הזו, הגוף כבר ידאג להציף לכם כל מיני דברים, שהם מה שנקרא יהיו מתחת לשטיח.
וכבר יש גבשושון כזה גדול שאפשר ליפול עליו. ואנחנו רוצים פשוט לנקות גם מה שיש מתחת לשטיח. כי הגוף לא שוכח. ולפעמים דברים קורים לנו אחר כך, ואנחנו לא מבינים, לא יודעים לעשות את ההקשרים שבעצם קשור למשהו אחר. אז כל יום אתם תשבו 5 דקות ותרשמו את הדברים. וככה תנסו לדייק בחצי משפט על מה מדובר, כי אם אני אכתוב רק אמא, יכול להיות שיש לי המון דברים עם אמא שלי, אז אני אכתוב אמא, את הנקודה הזו וזו. אבא, גם זה, גם זה, גם זה, גם זה. אז ברגע שיש לכם את הרשימה אחרי 3 שבועות, אתם עוברים עליה ואתם אולי תתפלאו להבין מתוך הרשימה שיש כמה דברים שהם חוזרים על עצמם, פשוט בתפאורה אחרת. זה אותו נושא, אבל עם בן אדם אחר. בדיוק אותו דבר. אז אפשר גם לקבץ דברים, כי אנחנו בעצם עובדים על הנושא, כן? כי הרי כל מי שמסביבנו נמצא שם כחלק מההצגה שלנו, כדי שאנחנו נוכל ללמוד, אבל אנחנו רוצים לבודד בדיוק את הנושאים שעליהם אנחנו רוצים לעבוד, אוקיי? ואז, אחרי שיש לכם את הרשימה מסודרת, אולי קצת יותר קצרה, אתם תתחילו לסדר אותה על פי במה אני מסוגלת עכשיו להתמודד. אני אומרת מהקל אל הכבד. אתם גם תבינו שיש דברים שאי אפשר עדיין לסגור אותם. ישנם דברים בחיים שלנו שפשוט אין לנו כרגע אפשרות לסגור אותם, נקודה. וזה בסדר. מחר, מחרתיים, בעוד שנה, בעוד שנתיים נסגור את זה, כשנהיה בשלים לעשות את זה, אוקיי? אבל דברים שתופסים מקום, שעושים לנו דליפה, כן? ושלא מאפשרים לנו להיות נוכחים בכאן ועכשיו, אלה הדברים שאנחנו נסגור. עכשיו, יכול להיות שתשאלו בעצם, אוקיי, שנתי, יש לי את הרשימה שלי, עכשיו מה אני עושה? מה אני עושה איתה? יש לנו כמה שיטות. קודם כל, כתיבת מכתבים. כשאני כותבת מכתב, שלא בהכרח אני חייבת למסור לאותו בן אדם, אתם יודעים, דברים מעבר הרחוק, יכול להיות שגם הבן אדם הזה כבר איננו בחיים, אבל אצלי עדיין זה מוציא ממני אנרגיה. בעצם רוב המעגלים הלא סגורים זה בינינו ובין עצמנו. זה האמת, זה האמת. אוקיי? אז רוב הדברים אנחנו יכולים לעשות עם עצמנו, בלי הבן אדם השני. אז כך, אני אכתוב מכתב, שמה שמאפיין את המכתב צריך להיות כך. אני יכולה לתאר את המצב, מה היה עד היום, איך הרגשתי עד היום, הכעס, התסכול, העצב, או מה שאתם מרגישים על הנושא הספציפי שבחרתם לטפל בו, לסגור אותו, ואני פשוט אתאר איך אני הרגשתי עד היום. אבל חייב להיות איזשהו נקודת מפנה במכתב, שפתאום אתם מבינים את זה אחרת. אנחנו נשתמש בכל הכלים, כל ההבנות, כל התובנות שאנחנו למדנו כאן. אנחנו פשוט מאוד נעשה את המפנה הזה, את השינוי, ואנחנו נגיד, אוקיי, אבל היום אני מבינה, או אני מבין אחרת. היום אני מבין אתה היית במקום מפוחד ולכן הגבת ככה. אתה חשבת שאולי ככה וככה ובעצם לא ראית את כל התמונה השלמה. אולי סיפרת לעצמך סיפור כזה ואני סיפרתי לעצמי סיפור אחר. ולכן זה לא הסתדר לנו. אוקיי? ומהמקום הזה של הנקודת מבנה חייב לבוא המחילה. קודם כל המחילה. גם לבן אדם השני, אבל הכי חשוב כאן, חבר'ה, זה המחילה לעצמנו, הסליחה לעצמנו. כן? אם מישהו מרגיש, כמו שענבר סיפרה לנו בשיעור הקודם, שפתאום היא הבינה שחלק מהדברים היא השליחה, ואז בעצם היא כועסת על עצמה, יש כאן מאוד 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 חשוב לעשות את הסליחה לעצמך. ולקבל את עצמך כאנושית, כן? אוקיי? אז המפתח כאן בסך הכל זה הסליחה. לעצמנו ולבן אדם השני.
יש גם שיטה אחרת, שיטה של הכיסא הריק. עכשיו, זו שיטה שמשתמשים בפסיכודרמה, בפסיכולוגיה, זה לא משהו שאני ממציאה, אבל זה עובד יופי, ממש ממש יופי. פשוט אני יושבת כאן, קצת כמו שדניאל אמר בשיעור הקודם. אני מהמקום שלי מדברת אל הכיסא הריק, שזה הבן אדם שהיה לו בסדר, או שקרה איתו משהו. ואני אוציא איך אני מרגישה, ואתה ככה, ועשית לי ככה, והיית ככה, ואז, אחרי שסיימתי את החלק הזה, אני קמה, יושבת בכיסא הריק, ואני מדברת מהמקום של הבן אדם הזה, ונותן תשובה לעצמי. מה הוא היה עונה אם הוא היה יושב שם? ואני ממש מכניסה את עצמי למקום הזה, לכיסא הזה. ומהמקום הזה מתברר שפתאום נופלים לנו גם המון המון תובנות, שבעצם לא חשבתי על זה בכלל. לא חשבתי על זה. לא עלה על דעתי שאולי הבן אדם היה יכול להרגיש כמו שאני פתאום מבינה שהוא הרגיש. ואז מהמקום הזה, שוב, אפשר לעשות את התבנית, את השינוי, להסתכל על זה אחרת, וכמובן לעשות את המחילה, את התהליך של סליחה. אני רוצה להביא את כל הדברים האלו ולהפנות קצת, למרות שכל הזמן אנחנו מדברים על זה, אבל אולי בצורה טיפה יותר מסודרת וכסיכום גם, ולדבר קצת על הנושא של הזוגיות. אוקיי? עכשיו, כשאני מדברת זוגיות, אני לא רק מדברת על הבן זוג או בת זוג שלנו. יש לנו זוגיות עם ההורים שלנו, עם החברים שלנו, עם הילדים שלנו. אני פותחת את המילה זוגיות לעומק אחר, כן? כל היחסים שיש לנו עם כל האנשים שאנחנו איתם בקשר, וגם זוגיות עם עצמנו. אז בעצם אם אני בזוגיות טובה עם עצמי, אני יכולה להיות בזוגיות טובה עם כל בן אדם. עם ההורים שלי, עם הבן זוג שלי, עם החברים שלי, עם הילדים שלי. אוקיי? אז קודם כל, שוב, תדמיינו שאנחנו מגיעים לזוגיות, אוקיי? עם המזוודה של 30 קילו. עם האמונות השקופות שלנו, אוקיי? עם האג'נדה שלי. עם הציפיות שלי. אתם יודעים, לתלמידים שלי אני תמיד אומרת שהציפיות לכריות. פשוט, הציפיות לכריות, יש גולפן קור, היה פעם קיטן, הציפיות נשארים שם. מכיוון שאם אני באה עם ציפיות, זה בעצם לבוא ממקום של האין. לבוא ממקום של אני מצפה שהוא או היא תמלא לי את החסר, ואם הוא לא ממלא לי את החסר, אז משהו פה לא בסדר. הוא לא בסדר. מהדהד איפשהו? מאוד, שוב, המודעות החדשה שלנו צריך לבוא ולהגיד, אוקיי, אני רוצה לבנות זוגיות טובה עם עצמי, להתחבר לאמת שלי, להיות ללא ציפיות, לעשות סגירת מעגלים, אז אני בלי מזוודה של 30 קילו, עם התרמיל הקטן, מחוברת לעצמי ולאמת שלי, ועם זה בעצם אני מגיעה לזוגיות. ואז מה קורה? אני מרגישה שווה ושווה שם. אנחנו לא פחות, אנחנו לא יותר, אנחנו לא השולטים, ואנחנו גם לא הכנועים והנשלטים. אנחנו לא קורבן יותר במודעות החדשה. אנחנו לוקחים אחריות, גדלנו, אנחנו בתהליך של גדילה, של להסתכל על הדברים קצת אחרת, של לספר לנו, לעצמנו, סיפור אחר, של לבחור מציאות אחרת. אני רוצה לבנות לי בעתיד זוגיות מקסימה, אני פונה לעתיד שלי. משוחררת מעבר,
ואז אני יכולה באמת ליצור את הזוגיות שאני באמת באמת רוצה, מה שמתאים לי. וזה קורה, תאמינו לי. זה קורה, זה קורה. וכמו כל הדברים הטובים שמגיעים לסוף, גם הסדנה שלנו מתקרבת לסוף. אבל אתם יודעים, זה סוף רק בשביל להתחיל משהו חדש, חיים חדשים במודעות אחרת. אז הייתי רוצה לעשות שיחת סיכום, ושאתם תשתפו אותנו איך אתם יכולים להשתמש בכל הכלים שרכשתם כאן במשך היומיים האינטנסיביים שלנו, אל תוך החיים שלכם. האמת שזו הייתה סדנה מאלפת, באמת, כאילו, ממש נהניתי. אני חושב שאני צריך כאילו ללכת עם הדברים האלה שלמדתי כאן, ולהיות כל הזמן מודע להם, כדי שזה יהיה לי איזשהו כלי, שברגע האמת, שבאים דברים, שקופצים דברים, שאני אוכל לשנות באותו רגע, כאילו זה מה שחשוב. כי אני יודע שאם אני יושב כאן עכשיו ולמדתי דברים וזה, אז זה לא פותר את הבעיות, כאילו צריך להשתמש בזה, לחיות את זה. אז אני אשתדל ככה, באמת, לקחת את הדברים האלה ולהיות מודע להם, ולעשות שינויים, להמשיך ככה לעשות שינויים, כי אני רוצה לגדול רוחנית ולהשתפר עם עצמי, ולהגיע לשלם הזה. תודה רבה. אני הגעתי לפה מבולבלת עם הרבה, זאת אומרת, הרבה דברים שידעתי שאני רוצה לעבוד עליהם, אבל לא ידעתי איך לגשת אליהם. זאת אומרת, ידעתי שיש בי הרבה כעסים, ואת פשוט הצלחת להגדיר לי, הסדנה הצליחה להגדיר לי בעצם, זאת אומרת, את מה שהרגשתי ולתת לי את הכלים לעבוד עליהם בזכות ההגדרות האלה. אם זה האמונות שקופות, ואם זה 30 קילו של העבר. זאת אומרת, אני חושבת שאני הולכת... הסדנה מאוד גרמה לי להבין ולהסתכל על הדברים ככה מזווית ראייה אחרת. ויש הרבה עבודה עכשיו. אני חושבת שאני הולכת לעשות את התרגילים שהמלצת לנו לעשות אותם. בייחוד את הנושא של העבר, כעסים של העבר, שלי לפחות זה מאוד, מאוד מתחבר. וכמו שיגאל אומר, בעצם לקבל את זה שאני הולכת לעשות שינויים ולקבל את זה. מעולה. ותודה. תודה לך. קודם כל למדתי הרבה מאוד. ככה אני חושב שהדרך הכי טובה בשבילי להגדיר מה היה פה בסדנה הזאת, זה בעצם הביא לי עוד כלים, ככה לארגז כלים שכבר יש לי, זה ככה מילא לי בעוד כל מיני כלים שאני צריך שיעזרו לי לעבוד על עצמי ולשפר את עצמי. ואני חושב שזה גם הזכיר לי איפשהו שאני צריך לעבוד על עצמי עוד ולשפר את עצמי עוד, ושתמיד יש עוד מקומות לתקן ולהשתפר בהם. ושזה מצחיק, אבל דיברנו מקודם, שאמרתי ליגאל שזה כל כך מצחיק, כי כל בוקר אנחנו קמים ככה רבע שעה, 10 דקות מוקדם יותר בשביל כוס קפה, אז למה שלא נקום עוד 10 דקות מוקדם יותר ונעשה איזה מדיטציה או איזשהו משהו שזה לכל היום משפר אותנו. זה כל כך פשוט, זה כל כך קטן, שחבל שאנחנו לא עושים את זה, אז זה מה שאני הולך להתחיל לעשות.
אני בטוח שזה יעזור לי, נראה את התוצאות. לא פשוט להיות פשוט. אבל כן, זה באמת, אני חושב שרכשתי הרבה מאוד כלים. וכן, מעניין אותי ומסקרן אותי לראות איך זה יהיה, איך אני אוכל להשתמש בהם ואיך אני אפתח את עצמי בעתיד. מקסים. תודה. אז לי ממש כיף גדול להיות פה איתך במעמד הזה, שהרבה שנים את הלכת בדרכך, אני בדרכי, ואני שוב פוגשת אותך במקום הזה, לראות איזה יופי ואיזה פשטות ונפלאות את מעבירה את החומר הזה. הרבה מזה מוכר לי. אני חושבת מה שמאוד התחדד לי פה זה בתרגיל הזה של לשנות את התסריט, איך התאים שלנו כל הזמן מתחדשים, ואם אנחנו לא משנים את התסריט, אנחנו בעצם, התאים מתחדשים עם הפקלח. אז בעצם אין את הריפוי האמיתי. והשינוי תסריט בעצם מאפשר ריפוי גם של התאים הפיזיים. זה מאוד התחדד לי פה. יפה מאוד. ממש פתאום הבנתי, נפל לי האסימון החזק הזה. ונפלא, אני הבוגרת שביניכם, עובדת על עצמי נונסטופ כבר 20 שנה. ויש עוד מה לעבוד. ויש לי עוד מה לעבוד, כמו שראיתם. So just know you've got plenty of work. It never stops. עולם העשייה אנחנו. כל הזמן. עד הנשימה האחרונה אנחנו לומדים. אני רק בשביל לסיים, אני רוצה רק להגיד לכם, אני עובדת עם הרבה אנשים סופניים. והרבה פעמים אנשים אחרים אומרים לי, תגידי שנתי, כאילו, בשביל מה? הרי את יודעת שהבן אדם הזה הולך למות. מה את עובדת איתו? ואני באמונה שלמה שעד הנשימה האחרונה יש מה ללמוד. ולכן אני עושה את העבודה הזו. אני גם מאמינה שאיך הולכים, איך משתחררים לעולם הבא, זה לא פחות חשוב מאיך חיים את החיים. ולכן אני חושבת שהעבודה שם גם היא מאוד מאוד חשובה. גם אם אנחנו יודעים שהבן אדם צריך להשתחרר. כן? אז עד הנשימה האחרונה, תתכוננו. יש לכם עבודה, יש לכם שיעורים ויש מה ללמוד. אז קדימה, יש לכם עכשיו תרמיל קליל, 700 גרם רק, שום מזוודות. ואיתו אנחנו יוצאים לדרך. אז תודה רבה לכם באמת שבאתם.